שלום לכולם, פרשת שמיני ושבת החודש תשפ"ד. לתודה והודיה להשם על הניסים שיש כל הזמן, שאת חלקם אנו רואים, ואת חלקם הגדול כנראה איננו רואים, כמו שכתוב בתפילת שבת, לעושה נפלאות גדולות לבדו, ולזכות עם ישראל וחייליו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. צריך לומר בגלוי שרק הקדוש ברוך הוא יכול להוציא ולהציל אותנו מהפלונטר הזה, מלחמה ואויבים מכל הכיוונים, מלחמת אחים, שכול, חטופים, אמברגו, לחץ בינלאומי וכו'. עדכון של הרגע האחרון, לבן שלי וחיילי הכיתה והמחלקה שלו קרה אתמול, יום ראשון, נס ענק, והם ניצלו ויצאו בריאים ושלמים ללא פגע ברוך השם. ברוך שמו לעד, הגומל לחייבים טובות שגמלנו כל טוב. השבת מוציאים שני ספרי תורה לקראת פרשת השבוע ופרשת החודש. תקציר פרשת שמיני. ביום השמיני למילואים, יום חניכת המשכן, אהרון מצווה להקריב עגל ועי לחטאת ולעולה לצורך כפרתו האישית, ומספר קורבנות נוספים לכפרת עם ישראל, כדי שעם ישראל יהיה מוכן לגילוי כבוד השם. המזבח נחנך. אהרון נושא כפיו ומברך את העם, למעשה ברכת הכהנים הראשונה שהייתה. כבוד השם מתגלה ונראה אש יורדת מהשמיים ומעכלת את הקורבנות על המזבח. בני אהרון, נדב ואביהו מקטירים אש זרה, ללא ציווי ומתים. הפינוי שלהם ממתחם אוהל מועד מתבצע בזהירות רבה. ציווי איש שתיית יין וכדומה בבוא הכהנים לשרת, עבירה שדינה מוות. אהרון ושני בניו הנותרים, אלעזר ואיתמר, מצווים לאכול מהמנחה ומהקורבן. הם עושים זאת בצורה שונה. משה כועס, ואהרון מסביר לו שהם פעלו כך בגלל דיני אבלותם. משה שומע וייטב בעיניו. פירוט דיני כשרות במזון, כללים ושמות של חיות מותרות ואסורות באכילה. דיני תרומת מגע בנבלתן, מגע באדם, עץ, בד, חרס, נוזלים, כלים, מזון וכו'. תורת הטהרה והטומאה בבהמה, עוף, דגה ושרץ, במים ובארץ. תקציר פרשת החודש, מחומש שמות דרך אגב. המצווה הראשונה בתורה שניתנה לעם ישראל. המצווה הראשונה כעם, לא כיחידים. המצווה הראשונה כיחידים היא פרו ורבו. המצווה לעם היא קידוש החודש. ראש חודש ניסן כראש השנה היהודי, ראש חודשים. לאחר מכן מצוות קורבן הפסח, בשלב מציאת הקורבן 4 ימים קודם, בי' בניסן. ידוע שהמספר 4 חוזר הרבה בענייני הפסח, ועד אכילתו בליל יציאת מצרים, ליל הסדר, דמו יהיה על משקוף בתיכם, וכך במכת בכורות יפסח השם על בתי עם ישראל, והם לא ייפגעו. ליל יציאת מצרים יחגג לדורות לזיכרון אירוע זה. 7 ימים מצות תאכלו, ואיסור חמץ ועונשו. נקודה למחשבה, ויהי ביום השמיני. זהו בעצם יום חניכת המשכן, יום שמח. מדוע נכתב ויהי, שהוא ביטוי על פי חז"ל ללשון צער? תשובות בסוף. ביטוי מהפרשה. רובנו מכירים את יורם טהר לב, לחניו או שיריו. מה מקור ההשראה לשמו איני יודע, יש דמיון לשמו המקורי, טרלובסקי, אבל תשמעו משהו מעניין. בפרשתנו מכנה אור החיים הקדוש את משה רבנו, ניחשתם נכון, טהר לב, על כך שלא עיכב מלהעביר את השפע והמתנה שהגיעה לאחיו, ותכף קרא לתת לו אותה. מדובר כמובן על הכהונה. מנבואות אחרית הימים בפרשה, כותב הכלי יקר על כך שהיום השמיני נטל 10 עטרות, ויש רמז לדברי חז"ל במסכת ערכין, שכינור של ימות המשיח יהיה חטא נימין, 8 נימים, מטרים, ושל העולם הבא י' נימים. ההבדל הוא ברמות ההשגה האנושית. את הקדוש ברוך הוא ממליץ מאוד לקרוא במקור, פרק ט' פסוק א', הכלי יקר, תהנו. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. קרא משה לאהרון ולבניו, כותב אור החיים הקדוש, שמעשה כזה הוא פלא, כי אדם רגיל שצריך לתת גדולה שאמורה להיות שלו ולהעבירה למישהו אחר, אפילו שזה אחיו, לא יצליח לעשות אותה בצורה שלמה ב3 הבחינות. א', מהירות, ב', באופן מלא עם כל ההדרגות והפרטים שבדבר בבת אחת, ג', באופן פומבי. משה עשה את זה. הוא מדגיש אור החיים הקדוש, וזה יורה על שלמות הרצון לעשות רצונו יתברך וכפה הרגשותיו, ונזכה בעזרת השם. מעניין לקשר את זה למעשה או הדומה של אהרון כשבא משה למצרים להיות מנהיג ישראל במקומו.
והעיד עליו הכתוב, ורעך ושמח בליבו. יש כאן מידה כנגד מידה, ברוך השם. ולך אדוני חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, ויהי ביום השמיני. רש"י כותב שיום הקמת המשכן, ראש חודש ניסן, נטל 10 עטרות המפורטות בסדר עולם, והן 1. ראשון למעשה בראשית, 2. ראשון לחודשים, 3. ראשון לנשיאים, 4. ראשון לכהונה, 5. ראשון לעבודה, 6. ראשון לירידת האש, 7. ראשון לאכילת קודשים, 8. ראשון לאיסור הבמות, 9. ראשון לשכון שכינה בישראל, 10. לברך את ישראל. מפורט בשפתי חכמים. טיפ שני, זה הדבר אשר ציווה השם. מהו הדבר הזה? שימו לב למילים היפות. שהכינו עצמם בערך השלמות והמושכל והערכת עמידתם שהיא לפני השם. ובחינה זו היא השגת תכלית השלמות. כמאמר דוד שיביתי השם לנגדי תמיד וכו'. מעניין מאוד ומומלץ להמשיך לקרוא במקור אור החיים הקדוש, פרק ט', פסוק ו'. תשובה לנקודה למחשבה. למה בחניכת המשכן כתוב לשון ויהי, לשון צער? אור החיים הקדוש מגדיל את התמיהה, שהרי שנינו ביום חניכת המשכן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום בריאת שמיים וארץ. ועונה, א', מתו נדב ואביהו, שהיו גדולי ישראל, ב', בגלל צערו של משה, שלא זכה הוא לכך. תוספת מבעל הטורים, חניכת המשכן הייתה ביום השמיני, כיוון שמשה סירב בסנה במשך 7 ימים, שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.